שלום לכולם, צהריים טובים. דיברנו בשיעורים הקודמים על תהליך התכן, היה לנו שיעור מבוא לתכן. התחלנו לדבר על חומרים. מה שנעשה היום, נעבור על המצגת שעוסקת בחומרים ועל מצגת שעוסקת בכוחות ומאמצים. אז בואו נתחיל. דיברנו על תכונות של חומרים ואנחנו מתמקדים בתכונות המכניות. דיברנו על משפחות שונות, חוזק, ייצוג, פשיקות, חסינות, עמידות. דיברנו על ניסויים שונים שבאמצעותם אפשר למצוא את הערכים של החוזק. ספציפית דיברנו על ניסוי חוזק מסוג מתיחה. מה שאנחנו רואים כאן זה דגם סטנדרטי. הזכרנו את החשיבות של הסטנדרטיזציה של הדגם, כדי שהתוצאות יהיו אדירות ובנות השוואה בין מעבדות שונות לצורך העניין. חייבים להקפיד על כל המידות, על כל הטולרנסים, על הגיאומטריה. מה שאנחנו רואים פה, את הדגם לפני הניסוי, לפני המתיחה, וכאן אחרי. רואים פה היווצרות צבא ובסופו של דבר שבר. זאת מכונת המתיחה שמשמשת לניסוי. באופן דומה ראינו שיש גם ניסוי חוזק בלחיצה. רואים הבדל בולט בין הדגם הזה לבין הדגם בשקף הקודם. כאן אנחנו רואים שהקוטר גדול והגובה קטן, לעומת הדגם בניסוי של המתיחה, ששם האורך היה גדול והקוטר היה קטן, וזה כדי למנוע בעיה של קריסה. דיברנו גם על ניסוי כפיפה ב3 נקודות, ואמרנו שיש גם ניסוי כפיפה ב4 נקודות. היתרון של ניסוי כפיפה ב4 נקודות שאנחנו רואים כאן, זה שמבחינת כוחות גזירה שפועלים בדגם, כאן יש לי כוח לכיוון אחד, כאן יש לי כוח לכיוון שני, בסך הכל הם מקזזים אחד את השני, אותו דבר בצד הימני, ולכן באזור המרכזי יש לי בעצם מומנט האור בלי כוחות גזירה, וזה כמובן יתרון. מה החיסרון של הניסוי הזה? יכולים לחשוב? יש איזה חיסרון מבחינה פרקטית, פשוט יותר קשה להקים את המערך הזה של הבדיקה. כדי שבאמת תהיה פה מומנט האור, אז צריך להקפיד שהמרחקים יהיו בדיוק מתאימים וכו'. אז זה בצד של החיסרון. באופן דומה יש לנו גם ניסוי שבו אנחנו מפתלים את הדגם ומוצאים את החוזק. בעצם מבחינת המאמצים שהם מתפתחים פה זה מאמצי גזירה. ככה נראה הדגם אחרי שהמסנו אותו ובעצם הוא נשמע. מה שאנחנו רואים בתרשים הזה זה דיאגרמת מאמץ מעוות או מאמץ עיבור, זה אותו דבר, מעוות ועיבור. ונדגיש פה כמה נקודות. ראשית, אתם רואים שהדיאגרמה פה היא ארוכה, נמשכת עד לצד ימין, בעוד שהדיאגרמה פה היא קצרה. העלייה, אותו דבר בשניהם, אבל כאן הקטיעה היא בשלב מאוד מוקדם. זה אופייני לחומר פריך. זה לעומת זאת אופייני לחומר משיך. מה שקורה כאן, יש לי דפורמציה, והתהליך הזה נמשך ונמשך, והשבר קורה רק בשלב מאוד מאוחר יחסית. עכשיו, במציאות, זה לא שיש לי באמת חומר שהוא פריך והוא ככה, וחומר שהוא משיך והוא ככה. יש לי תופעה עם נטייה למשיכות ונטייה לפריכות, והחומרים מצויים איפשהו על הסקאלה, בין המצב הזה לבין המצב הזה. אבל מה שכן, חשוב לנו לדעת שיש איזשהו ערך מספרי. אנחנו אומרים מכאן והלאה אנחנו מחשיבים את החומר הזה כפריך, ובעצם אנחנו אומרים שכדי שהחומר יחשב משיך, אנחנו רוצים דפורמציה של 5%, עיגול של 5%. זה הקריטריון. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים שבעצם ההתנהגות היא דומה, יש לי כאן עלייה אותו דבר, ובואו נראה כמה נקודות מעניינות שרשומות בתרשים. נקודה הראשונה זה PL. PL זה Proportional Limit, גבול הפרופורציונליות. עד לנקודה הזאת, התרשים שלי, הקו הוא בעצם קו ישר. ההתנהגות של קו ישר, אנחנו אומרים שזה התנהגות לינארית. לינארית זה אומר שאני מתאר אותה על ידי קו ישר בין שני המשתנים. הנקודה הבאה המעניינת זה EL, שזה מתייחס לגבול האלסטיות. שימו לב שיש הבדל קטן בין PL ל-EL, ומה זה אלסטיות? מישהו יודע? חוזר למצב.
נכון, התנהגות אלסטית זה התנהגות שכשאני משחרר את העומס, הדגם או החומר חוזרים למצב ההתחלתי. זאת אומרת, אם העמסתי את החומר, עשיתי ניסוי, התחלתי כאן, עליתי לכאן, ושחררתי את העומס, ירדתי חזרה, בעצם חזרתי למצב ההתחלתי. מישהו שיבוא לבדוק את הדגם שלי לפני הניסוי ואחרי הניסוי, לא יראה הבדל. זה יהיה אותו דבר. אז זו הנקודה הבאה, EL, והיא קרובה מאוד ל-PL, אבל טיפה שונה. הנקודה הבאה זה מסומנת ב-Y עבור yield, וזו הנקודה של הכניעה. מכאן והלאה, בעצם אין לי יותר התנהגות לינארית וגם אין לי התנהגות אלסטית. מה שיקרה, אנחנו נראה את זה תכף בשקפים הבאים, כשאני אשחרר את העומס אחרי שעברתי את הנקודה הזאת שמסומנת ב-Y, בעצם החומר והדגם לא יחזרו למצב ההתחלתי, יהיה לי משהו אחר. נקודה נוספת מעניינת זה הנקודה שמסומנת ב-U, U עבור אולטימייט. מדובר על חוזק אולטימטיבי, חוזק מרבי. ושימו לב לתופעה מאוד מעניינת, שאחרי שאני עובר את הנקודה של ה-U, החוזק בעצם יורד. הוא עולה, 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 מגיע ל-U במקסימום, ואחרי הנקודה הזאת החוזק יורד. ויכול להיות שזה נראה קצת מוזר ולא הגיוני. איך יכול להיות שהחוזק יורד? מה השתנה פה שפתאום החוזק יורד? שטח החתך. מה קורה עם שטח החתך? נהיה קטן. הוא לא יכול להחזיק אותו אותם. יהיה יוצא מקיים. הכוח קבוע שטח. אתה יכול להשקיע פחות מאמץ בבקרה. רגע, א', מה שאמרתם זה נכון, אבל לפי דעתי זה לא עונה בדיוק לשאלה. מה שקורה כאן, שימו לב שמדובר על תרשים הנדסי. נכון? יש לנו תרשים הנדסי ותרשים אמיתי, ופה אנחנו מדברים על ערכים הנדסיים, זאת אומרת שאני מייחס את הכוח לשטח ההתחלתי. אוקיי? כשאני מחשב את המאמץ פה, זה בעצם, שימו לב, רשום פה, זה בעצם P חלקי A0. אני לא לוקח בחשבון ששטח החתך, כמו שאמרתם, נהיה יותר קטן. כי אם הייתי לוקח, אז בעצם היה מצב אחר שהחוזק היה יותר גבוה, ותכף נראה את זה בשקפים הבאים. עוד נקודה חשובה, שאנחנו אומרים ש-0.2% זה איזשהו גבול מוסכם עבור המעבר מאלסטיות לפלסטיות. שאלה, כן? לוקח מרחק משמעותי. אין שאלה. אוקיי, הלאה. אז רגע, מה בעצם הסיבה האמיתית? שזה יורד? קודם כל זה עובדה, ככה זה מתנהג. אבל ההסבר הוא שזה תרשים הנדסי ולא תרשים אמיתי. בתרשים ההנדסי אנחנו רואים שפה המאמץ זה P חלקי A0. A0 זה השטח חתך במצב ההתחלתי. במציאות, שטח החתך בשלב הזה הוא לא כמו ההתחלתי, הוא יותר קטן. אבל זה לא בא לידי ביטוי בחישוב. בסדר? שאלה, כן. מה זה PL עוד פעם? PL, גבול הפרופורציונליות. כלומר, מפה זה כבר לא לגמרי קו ישר. מפה זה מתחיל טיפה לסטות מהקו הישר. אוקיי. מה שאנחנו רואים כאן, תרשים מאמץ הנדסי לעומת אמיתי. כשאני כן לוקח בחשבון את ההקטנה של שטח החתך, כלומר, הסיגמה פה זה הכוח שפועל בנקודת זמן מסוימת, חלקי שטח החתך באותה נקודת זמן. אתם רואים שזה נראה אחרת. פה זה בעצם הולך ועולה עד לשלב האחרון של השאלה. אז זה ההבדל בין שתי הדיאגרמות. אנחנו יודעים לעבור בין אחד לשני, בין מאמץ הנדסי לאמיתי, אבל אני לא ארחיב על זה כאן. כן. ממה עוד פעם נובעת הירידה? הבנתי שהם מתייחסים לחתך ההתחלתי, אבל כאילו מה, הכוח משתנה או שיש יותר עיבור? אנחנו מגיעים למאמץ המקסימלי, ה-UTS? טוב, אני אחזור על השאלה, כמה שהבנתי. אתה אומר בעצם מה גורם לשינוי במאמץ, נכון? התשובה היא שזה עובדת חיים, זה מה שמתקבל בניסוי, מודדים את זה. כלומר, בעצם אנחנו אומרים שככל שהעיבור יותר גדול, אני צריך להפעיל כוח יותר גדול, וזה בא לידי ביטוי במאמץ יותר גדול. אנחנו שומרים כאילו על עיבור קבוע?
הניסוי עצמו, אפשר לערוך אותו בשני אופנים. רק אני אחזור על השאלה, אתה שאלת האם שומרים על מה הפרמטר הקבוע בזמן הניסוי? בוא נאמר כאן. והתשובה היא, התשובה היא שאפשר לעשות את הניסוי הזה בכמה אופנים. האופן הפשוט הוא שהגשר הזה מתקדם במהירות קבועה. הוא פשוט מבחינת היישום, אוקיי? ואז אתה פשוט מודד את הכוח ואת העיבור. זה אפשרות אחת. המהירות קבועה הוא יחסי לכוח? לא, מהירות קבועה, זאת אומרת, נניח 0.1 מילימטר בדקה. יש מנוע שמסובב ואתה מודד. זה אפשרות אחת. אפשרות אחרת, שהיא יותר קשה, היא שאתה שומר על פרמטר קבוע. למשל, אתה רוצה להפעיל מאמץ נשלט, או שאתה רוצה שהמאמץ יגדל באיזשהו קצב שאתה מכתיב אותו. יש אפשרות כזאת, זה מחייב מערכת בקרה קצת יותר מורכבת, אבל עושים את זה. אז כאילו יש ירידה בגלל שאנחנו מתייחסים לשטח התחת ההתחלתי. לא, בסוף אתה אמור לקבל את אותו תרשים, כי זה מאפיין את החומר. אם אתה תעבוד במהירות מאוד גבוהה, אז אתה תקבל תרשים שונה, בגלל שאתה בודק משהו אחר. בכל אתה בודק את אותו הדבר, בשתי השיטות אתה צריך לקבל את אותו תרשים. טוב, אמרתי שאנחנו יודעים לעבור בין הפרמטרים, אבל לא אתעכב על זה עכשיו. אוקיי. זה מה שקורה בניסוי פיתול, ויש לנו בעצם קשר בין המודול לגזירה לבין המודול במתיחה, ואנחנו נגיע הנוסחה הזאת עם מקדם פואסון. הזכרתי שיש לנו קריטריון, בחומרים משיכים יש סימנים מעידים לפני הקשר, התארכות מעל 5%. אני מבקש שתזכרו את המספר הזה, אוקיי? כי ייתכן שאתם תשאלו עליו, וייתכן שתצטרכו להשתמש בו בתור קריטריון. למה? כי יש לנו בעצם קריטריוני קשר לחומרים משיכים, וקריטריוני קשר לחומרים פריכים. ולכן אני צריך לדעת לאיזה משפחה החומר שאני מטפל בו שייך, כדי להפעיל את הקריטריון המתאים. אוקיי, אז המספר הזה אני מבקש שתזכרו. אוקיי, חומרים משיכים מאופיינים בדרך כלל על ידי זה שהם יכולים לספוג אנרגיה יותר גדולה לפני השבר, ובעצם האנרגיה, זה מה שאנחנו רואים פה, זה השטח מתחת לעקומה, כאשר הצירים הם מאמץ ומאבק. אז זה תרשים אופייני לחומר משיך, דקטייל, וזה תרשים אופייני לחומר פריך. אתם רואים שהוא נשבר הרבה יותר מהר לעומת החומר המשיך, ולכן מבחינת השטח הכלוא מתחת לתרשים הוא יהיה הרבה יותר קטן. דבר נוסף מאוד מעניין שאנחנו רואים בתרשימים, בא לידי ביטוי כאן. כאן אנחנו רואים כמה תרשימים מולבשים אחד על גבי השני. כאשר כאן יש לי את החוזק וכאן יש לי בעצם את העיבור. שימו לב שהשיפוע, המודול, הוא אותו דבר עבור מתכות שונות. למשל, כאן יש לי פלדה עם חוזק יחסית נמוך, פלדה פשוטה 0.2% פחמן, וכאן יש לי פלדה עם 0.6% פחמן, פלדה שהיא הרבה יותר חזקה. שימו לב שהחוזק פה יכול להיות גדול מהחוזק כזה פי 2 ויותר. אף על פי כן, המודול הוא אותו דבר לכל החומרים האלה, ומה שאנחנו רואים פה, שגם פלדות שמסוגסגות, ושוב, הן מתנהגות קצת באופן שונה, אבל עדיין המודול הוא אותו דבר בכל הפלדות. נושא של עיבוד בקור, אפשר להסביר אותו באמצעות התרשים הזה. תראו, מה קורה כאן? בניסוי א', אני מעמיס את הדגם שלי ממצב רפוי שאין עומס עד למצב, נניח עד לנקודה כאן. ברגע שאני משחרר את העומס, אני חוזר למצב ההתחלתי, ואמרנו כבר שיש פה התנהגות לינארית ואלסטית. זה מצב א', ניסוי א'. ניסוי ב' זה שאני מעמיס את הדגם, עובר את הנקודה Y, כלומר עובר את הגבול של הפנייה, מגיע לאזור הפלסטי, ומגיע לנקודה הזאת.
ועכשיו אני משחרר את העומס. מה קורה? הירידה תהיה לפי התרשים הזה, וכאן. וכאן, אחרי שגמרתי לשחרר את כל העומס, אני חוזר למצב, אבל לא למצב ההתחלתי. יש הבדל בין הנקודה הזאת לבין המצב ההתחלתי. ומה ההבדל? ההבדל הוא שיש לי איזשהו עיבור שיעורי. זה העיבור הפלסטי. אוקיי? כלומר, העיבור כאן מורכב משני חלקים, משני מרכיבים. מרכיב אחד זה העיבור הפלסטי, והמרכיב השני זה העיבור האלסטי. למה זה העיבור האלסטי? מפני שאם עכשיו אני אעמיס עוד פעם את הדגם שלי ואשחרר, אני בעצם אחזור לנקודת התחלה. כלומר, אחרי שעשיתי פעם אחת את המחזור הזה, היה לי חומר עם חוזק מסוים, עם תכונות מסוימות, שיניתי את התכונות. אני יכול בעצם למחוק את החלק הזה, ואני עושה עכשיו ניסוי שני, ניסוי ב' עם חומר חדש. מה המאפיינים של החומר החדש? המודול אותו דבר, החוזק יותר גבוה, נכון? ויש עוד משהו שלא רואים, או שאולי אפשר להבין אותו מתוך מה שאמרנו עד עכשיו. מה המחיר לזה שהחוזק יותר גבוה? המשיכות שאנחנו רואים אותה פה קטנה. כלומר, יש לי פה מין פטנט כזה, שאני מגדיל את החוזק ואני משלם במשיכות שהיא יותר קטנה. וזה מה שרואים פה. אז שימו לב, העיבור מורכב מחלק פלסטי וחלק אלסטי. אלסטי מפני שעכשיו במצב החדש אני אעלה וארד ואחזור לנקודה הזאת. בסדר? חוזק בלחיצה. הרבה פעמים החוזק במתיחה הוא בעל אותו ערך כמו החוזק בלחיצה, אבל זה לא תמיד המצב. לפעמים יש הבדל בין חוזק הלחיצה לחוזק המתיחה. אנחנו כמובן חייבים להכיר את זה ולקחת את זה בחשבון בכל החישובים שלנו. באיזה חומרים יש חוזק לחיצה יותר גבוה? דוגמה? בטון. בטון זה הדבר הקלאסי, שיש הבדל עצום בין חוזק הלחיצה לחוזק המתיחה. במתיחה הבטון הוא מאוד חלש, בלחיצה הוא מאוד חזק, ולכן מה שעושים בבניין, מזיינים את הבטון בברזל, והתפקיד של הברזל לדאוג לנושא של המתיחה. בסדר? לשפר מאוד את החוזק מתיחה. דוגמה מעניינת זה מגנזיום. מגנזיום שהוא חומר משיך, ולמרות זאת יש הבדל בין חוזק המתיחה לבין חוזק הלחיצה, ודווקא חוזק המתיחה יותר גבוה. בחומרים פריחים הרבה פעמים חוזק הלחיצה SUC הוא יותר גדול מחוזק המתיחה SUT. מה זה SU? SU, בואו נפרש, S זה strength, חוזק, U זה ultimate, ו-T זה tension, ו-C זה compression. ה-C זה לחיצה ו-T זה מתיחה. איך מזהים את הקשר בלחיצה? סליחה? אם אני עושה ניסוי לחיצה, איך אני מזהה את הקשר בחומר? טוב, זו השאלה, איך מזהים את הקשר. עכשיו, דיברנו בשיעור הקודם על מה זה קשר. חשוב מאוד להגדיר מה זה קשר. קשר יכול להיות כל מיני דברים, וספציפית... במתיחה אני רואה שהוא נשבר מתישהו. לא, אבל ספציפית בתרשים הזה, אנחנו מדברים פה על כמה נקודות. הרבה פעמים אנחנו אומרים שאם יש לי קנייה זה קשר. בסדר? אז איך אתה מזהה שיש קנייה? זו שאלה טובה. בסוף אתה רואה את זה בהתנהגות של התרשימים האלה. כלומר, אם אתה מעמיס את זה ומשחרר את העומק, וזה לא חזר להתחלה, הסימן שהייתה קנייה. סימן שיש לך עיבור שיעורי, פלסטי. אוקיי? וכמובן, כשזה נשבר, זה נשבר. בלחיצה אתה רואה שהחומר נשבר? כאילו אתה יכול לא לראות כלום? לא. אם לא קרה כלום, אז זה מצוין, אז החומר לא נכשל. אבל אני חושב שפה, בצילום הזה, כן? הצילום הזה רואים היטב שזה נשבר. כן, אבל אתה לא יודע בדיוק לזהות את הנקודה, בדיוק מתי... אני חושב שכן. מה שעושים באמת, מצלמים את זה. ואם צריך עושים את זה גם בהילוך איטי.
והקצב, אתה יכול לשלוט בקצב של התהליך הזה. אני מניח שאתה רואה שזה קרה לך מהר מדי, בניסוי הבא אתה תעשה יותר לאט, כדי לזהות בדיוק את הנקודה. זה משהו. טוב, אז הבנו את הנושאים האלה. מאוד חשוב להגיד. קשיות. קשיות היא גם תכונה חשובה ומעניינת של החומרים, אבל בניגוד לחוזק ולמודול, את הקשיות בודקים באופן מקומי. איך עושים את זה? על ידי זה שמנסים להחדיר גוף זר לתוך החומר עצמו, בודקים את העקבה, ולפי זה קובעים את הקשיות. אנחנו משתמשים בעיקר בחוזק, פה צריך להיות קשיות רוקוול וקשיות לפי ברינל, ומעניין שיש גם קשר אמפירי לפעמים בחומרים מסוימים בין הקשיות לבין החוזק, וזה יכול לתת לנו כלי הנדסי למדוד כל מיני דברים, כמו שנראה תכף באיזושהי דוגמה. מה זה קשר אמפירי? אמפירי זה ניסוי. אתה יכול באופן אנליטי לפתח דברים, אתה יכול פשוט, אתה מסתכל, עושה את הצפיות לדברים שבטבע וממפה אותם, עושה תרשימים, אז זה הקשר האמפירי. צריך לשים לב שקשיות, כמו שאמרתי, יכולה להיות תכונה מקומית, והרבה פעמים יש לנו אינטרס, אנחנו עושים את זה בכוונה, שאנחנו מגדילים את הקשיות במעטפת של החומר ומשאירים את הליבה יותר רכה ופחות קשה, ויש לזה יתרון, כי כשמגדילים את הקשיות ואולי גם את החוזק, המחיר הוא איכות. לכן, אם יש לי ליבה, משיכה עם מעטפת קשה, זה נותן לי יתרון של עמידות וכל מיני תנאים קשים מצד אחד, ואני עדיין מרוויח את המשיכות. אוקיי? אז יש לנו כמה שיטות להקשות את פני השטח. למשל, שיטה של חנקון, החדרה של חנקן באמצעות דיפוזיה לפני השטח, ובתהליך הזה אנחנו שולטים לאיזה עומק החנקן יחדור, ובדרך כלל זה עומק לא גדול. אנחנו מקבלים מעין קליפה כזאת עם חומר יותר קשה, כאשר הליבה עצמה נשארת יותר רכה. אוקיי, אז הנה הקשרים האמפיריים שאמרתי. עבור פלדות מסוימות מתקיים הקשר שהחוזק SU, החוזק המרבי, שווה ל-0.5 קשיות ברינל ביחידות KSI, או 3.4 קשיות ברינל ביחידות מגה פסקל, ועבור ברזל יציקה מתקיים הקשר שהחוזק המרבי הוא 0.23 הקשיות בברינל, פחות 12.5 ב-KSI, זה דבר שלנו נוסחה במגה פסקל. אז תראו למשל, אם מדדתי את הקשיות, ואני מכיר את הנוסחה הזאת, ואני אומר שהיא ישימה עבור הברזל יציקה שלי, האם אני יכול מפה לדעת את החוזק? עוד פעם? בהינתן שיש לי את הנוסחה הזאת, ושהיא ישימה לחומר שלי, אני עושה מדידה של קשיות. האם לפי הקשיות אני יכול לדעת מה החוזק? מה המשמעות של התשובה היא שכן. התשובה היא שכן. למה? זה כאילו משוואה פשוטה. אני אומר, החוזק ועוד 12.5, כל זה לחלק ל-0.23, זה הקשר בין הקשיות לבין החוזק. עכשיו, כן, מה השאלה? כאילו מה, זה בשתי סוגים של יחידות? כן. אנחנו משתמשים בכלל בקורס, גם ביחידות של KSI וליברות ואינצ'ים, וגם בניוטון ומילימטר ומטר ופסקל, אז כן, זה בשתי שיטות של יחידות. אוקיי. מה שכן, חשוב מאוד לעשות את הקיול כדי לוודא שזה עובד, יש כל מיני רגישויות, אחרי שעושים את זה אפשר לרוץ לזה. אז בואו נראה דוגמה. בדוגמה הזאת מדובר על מפעל שמייצר בעצם חומרים, ואנחנו רוצים לדעת האם החומר עומד, החומר ברזל יציקה, האם הוא עומד בדרישה המפרטית שהחוזק המרבי SU יהיה מינימום 20 KSI. אוקיי? אז לצורך העניין אנחנו משתמשים בנוסחה שראינו קודם, ואנחנו אומרים כזה דבר. אם הקשיות שאנחנו מודדים
קשיות תזכרו, זו פעולה קלה מאוד בביצוע. פשוט שמים את הדגל, מורידים איזושהי ידית, מקבלים את העקבה, מודדים. הרבה יותר קל מלבצע ניסוי חוזק. דרך אגב, זה נחשבת שיטה לא הרסנית, בדיקת קשיות, בניגוד לבדיקת חוזק, שהיא בדיקה הרסנית. למה לא? איך לא הרסנית? אתה חודר, אתה עושה איזה משהו קטן, ואתה לא פוגע במוצר. זה בסדר. כן, ההפך, אתה יודע, גם מוצרים שלפעמים יש להם סימנים כאלה, זה מעיד על זה שהם נבדקו, וזה בסדר, זה לא נחשב כפגע או משהו כזה. שאלה כמה שגיאה במדידה, בבדיקה הזאת. נכון, אז זה מה שאמרתי קודם, עושים קיול ורואים מה השגיאה וכו'. אבל זה בהחלט יישום הנדסי אפשרי. בכל אופן, אז הקשיות, אנחנו אומרים כזה דבר, אם ניקח את החוזק, ולפי הנוסחה ועוד 12.5 חלקי 0.23, החוזק צריך להיות 20, זה המינימום. אני מציב אותו, אני מקבל בברינל קשיות של 141. זה ביחידות של מגה פסקל או... לא, KSI, זה הנוסחה של ה-KSI. מה זה קילוגרם סקוויר אינץ'? מה זה KSI? כן, KSI זה לא קילוגרם, זה 1,000 פאונד פר סקוויר אינץ'. חסר שם פיק. נכון, זה לא שחסר, לפעמים לא שמים אותו. אוקיי, נחזור צד אחד אחורה. עוד פעם, השאלה הייתה מה זה KSI, אז נסביר. ביחידות הבריטיות יש לי PSI, זה פאונד חלקי אינץ' בריבוע. זה יחידות של מאמץ, כי זה בעצם כוח חלקי שטח, ו-K זה 1,000. 1,000 פאונד חלקי אינץ' בריבוע. אוקיי, אז מה שאנחנו אומרים שאם החוזק המינימלי הנדרש הוא 20, אז בעצם אני צריך קשיות מינימלית של 141 ברינל. איפה מגיע 165? יפה. מאיפה הוא מגיע? מאיפה מגיע 165? התשובה היא שהוא לא מגיע מתוך הנתונים שמופיעים פה. בסדר? הוא לא מגיע, זה לא רשום. מצד שני, הרבה פעמים אנחנו רוצים לתחום את התוצאות שלנו גם על ידי גבול תחתון וגם על ידי גבול עליון. כי נניח שהחוזק הוא מאוד מאוד גבוה, נדרש 20 ויצא חוזק 50. האם זה טוב? לכאורה, ככל שהחוזק יותר גבוה זה יותר טוב, אבל בפועל זה לא תמיד כך. ואם אנחנו מצפים שיצא 20 ופתאום יצא 50, יכול להיות שמשהו לא בסדר בתהליך שלנו וזה צריך להדליק נורא אדום. לכן נקבע פה איזשהו תחום שהוא לא נובע מהנתונים פה, אבל תזכרו שכן כדאי לשים לב האם נדרש גבול עליון. מאיפה הוא כן נקבע? כן, אז איך קובעים אותו? מאיפה הגיע 165? סתם זורקים מספר? כן, במקרה הזה מבחינתכם כן, איזשהו ערך שהוא מקובל מבחינת סטייה. זה קשור גם לשגיאה שאתה שאלת עליה. 165 זה מכשיר קולט לי את התוצאה, נכון? מכשיר מדידה. 10%. לא. 175 או סליחה, 141. כן. כאילו אני יכול לחשב את זה כמה 141, אם המכשיר ייתן לי יד 175 זה קביר. אני אחזור. השאלה שלך הייתה, מי נותן לי את המספר 141 ב-165? התשובה היא שכן. אני יכול לקבל את זה באופן אוטומטי מהמדידה של הקשיות, כן? ואני קובע שאם זה בתחום הזה, אז החומר תקין, ואם לא, אני יוצר ובודק. כאילו לכל חומר יש את הסטייה שלו. גם לחומר, גם למערך הניסוי. יש דרך לחשב את הגבול העליון הזה? סליחה? יש דרך לחשב את הגבול העליון הזה או שכאילו לא אמור לדעת? עוד פעם, השאלה היא אם יש דרך לחשב את הגבול העליון. התשובה היא שכן, אבל אנחנו זה לא חלק ממה שאני מציג. זה נושא אחר. שגם חשוב. טוב. תכונה נוספת, מעניינת, באה לידי ביטוי בניסוי נגיפה. ניסוי נגיפה, אימפקט, זה ניסוי שמתבצע בקצב מאוד מהיר. זה מה שמאפיין אותו. יש לזה גם מדד כמותי. שיהיה מאוד מהיר, אנחנו משווים את זה הניסוי צריך להיות מאוד מהיר, והוא מתבצע באופן הבא. יש לי איזשהו דגם, לדגם הזה יש חריץ. יש חשיבות גדולה למידות של החריץ ושהוא יהיה מאוד מדויק. יש לנו כאן איזשהו פטיש. הפטיש נמצא במצב התחלתי בגובה מסוים,
ברגע שמשחררים אותו הוא יורד ונותן מכה לדגם. שימו לב, המכה היא לא מהצד של האחרית, אלא מהצד השני. ובסוף הפטיש הזה עולה לגובה אחר. עכשיו, כאן יש לי אנרגיה פוטנציאלית מסוימת. כאן יש לי אנרגיה פוטנציאלית אחרת, יותר קטנה. כאן החיכוך הוא זניח, ולכן ההפרש בין האנרגיות הפוטנציאליות האלה, לאן הלך ההפרש הזה? אנחנו אומרים, כן, הוא הלך לשבור, אנחנו אומרים שבעצם הדגם ספג את האנרגיה הזאת, אוקיי? עכשיו, אם הוא יכול לספוג הרבה, אז הוא יותר משיך, ואם לא, אז הוא פחות, אז הוא פריך. אוקיי, זה הניסוי נגיפה, ניסוי יחסית פשוט, אבל צריך להקפיד על הדגם שיהיה מאוד מדויק. אפשר רגע שאלה? כן? הפטיש פוגע ואז הוא חוזר? לא. הוא חייב לעבור. הפטיש הוא לא חוזר, הוא תיקון. הוא מגיע לכאן, כאן יש לי מחוג שנעצר לפי הנקודה הזאת, ואחר כך כן, אחר כך הוא יחזור, שהוא יתאפס, זה לא משנה. ניסוי נגמר. מה קורה אחרי הנקודה הזאת זה כבר לא מעניין. אפשר לעצור אותו למעלה, אפשר לתת לו להתנדנד, זה לא משנה. השפעת הטמפרטורה. בתרשים הזה אנחנו רואים את האנרגיה הזאת, צ'רפי, שמתקבלת בניסוי נגיפה, כתלות בטמפרטורה. ואפשר לראות בבירור שיש שני אזורים. האזור הזה, טמפרטורה נמוכה וגם אנרגיה נמוכה. האזור הזה, טמפרטורה גבוהה ואנרגיה גבוהה. השאלה היא, אנחנו בתור אנשים שעוסקים בטכן, באיזה אזור אנחנו רוצים להיות? סליחה? זה כאילו אנרגיה ביחס לטמפרטורה. תבחר, כאן או כאן. תבחר, איזה אתה מעדיף? א' או ב'? כמו ניוטון. זה כאילו טוב של אנרגיה ביחס לטמפרטורה. כמה אנרגיה אני צריך? כן. פיט חלקי אלבי. הניסוי הזה, עוד פעם, יש נושא חשוב בקורס שלנו ובכלל, להסתכל על תרשים, להבין מה הוא אומר ולדעת מה אנחנו יכולים להפיק ממנו. התרשים הזה אומר כזה דבר, אם נעשה את הניסוי נגיפה בטמפרטורה כזאת, הערך של האנרגיה יהיה קטן. אם נעשה את אותו ניסוי אבל בטמפרטורה גבוהה, עם אותו חומר, כלומר שיניתי רק את הפרמטר של הטמפרטורה, הפעם האנרגיה תהיה גבוהה. כי אז יותר משיך. נכון. אז אני בדרך כלל ארצה להיות באזור הזה. אוקיי? אני ארצה להיות באזור של המשיך. פריך זה בדרך כלל לא טוב מבחינה הנדסית. אוקיי, פריך זה אומר שאני נותן מעקב והוא נשבר. אז זה יותר נתונים כאילו משיך? לא. היחידות שם שבציר Y? שנייה, אני רוצה ללכת צעד אחורה. אני רוצה ללכת צעד אחורה ולכוון אתכם בנושא שימוש בתרשימים. אוקיי? אז אני אסביר עוד פעם. האמת היחידות זה לא משנה. אבל מה שיש פה זה האנרגיה מבחינת ניסוי נגיפה. אוקיי? וזה ביחידות בריטיות ופה במעלות פרנהייט, זה ממש לא משנה. הפרינציפ הוא שעשיתי תכן מסוים ובדיוק העסיקו אותי בדובאי ושם הכל עבד פיקס. עכשיו לקחו את אותו תכן ושמו אותו במקום מאוד קר, בסדר? בקוריאה בחורף, מינוס 18 מעלות. יכול להיות שהחומר שלי יתנהג בצורה שונה. יכול להיות שעברתי מכאן לכאן. ומה שחשבתי שהתכן שלי תקין ויש לי מקדם בטיחות 2 או 3, פתאום המקדם בטיחות שלי הוא חצי. ואתם מכירים מקרים כאלה. נכון? איזה מקרה אתם מכירים? בספינות שנשברות, נכון. טמפרטורה שבהם קרה. נכון, בדיוק. נכון, ויש ספינה אחת מאוד מפורסמת. אוקיי? אז לכן צריכים להכיר את העובדה שיש טמפרטורות מעבר
ולהתייחס אליהם. זה הדבר העיקרי שעולה מהתור. מה נובע שכמה שיותר חומר יותר משיך? אפשר להסביר? זה עובדת חיים. זה עובדה, ככה חומר מתנהג. עכשיו, תראו, השאלה הייתה, ממה זה נובע שהחומר מתנהג ככה באזור הזה וככה באזור הזה. והתשובה היא שכן יש לזה הסברים יותר מעמיקים, הסברים ברמה של הנדסת חומרים, אבל כרגע ברמה הזאת זה לא, אנחנו לא נכנסים לזה. זחילה זו תופעה שגם קיימת, הרבה פעמים לא מתייחסים אליה או שהיא בקנה מידה קטן, אבל בתנאים מסוימים, במיוחד שילוב של טמפרטורה למשל ואולי דברים נוספים כמו קורוזיה, היא כן יכולה לבוא לידי ביטוי, ואנחנו רואים בתרשים הזה 3 אזורים. אזור ראשוני שזה בעצם אזור של הרצה, אזור של התקדמות קבועה אבל מתונה, ואזור של התקדמות מהירה מאוד. עכשיו למשל בתעשייה הכימית, אם יש לי צינור ואני צריך שהצינור הזה יחזיק מעמד עשרות שנים, ואני מודע לזה שיש תופעה כזאת, אוקיי? אז אני יכול לחשב ולהעריך מראש ולהנחות בתור המתכן שכעבור כך וכך שנים או שנעשה בדיקה תקופתית או שמראש אני אומר צריך להחליף את זה. נניח, אני יודע שזה קורה כעבור 30 שנה, אז קצת לפני זה אני נותן הנחיה להחליף את הצינור כדי לא להגיע למצב השלישוני שהוא מצב שעלול לגרום לקטסטרופה. מה זה קריב? קריב זה זחילה. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שיש לי פה דפורמציה כתלות בזמן, למרות שהעומס הוא קבוע. ולפי הנוסחה הרגילה שלמדתם, בעצם אם הכל קבוע זה לא אמור להשתנות. ככל שיבוא זמן, אז יהיה יותר דפורמציה, תלוי איפה אני נמצא. כן. התעייפות. התעייפות זה נושא שלא למדתם, והוא נושא מרכזי בקורס הזה. התעייפות זה מצב של עומס מחזורי, עומס שהוא טונן, זה יכול להיות פלוס מינוס, או פלוס פלוס, או מינוס מינוס, באופנים שונים, יכול להיות בתדירות קבועה או לא קבועה, אבל מה שקורה בסוף, שהחוזק בתופעה של ההתעייפות הוא יותר נמוך מהחוזק במצב הרגיל של המיסה הסטטית. נניח שיש לי פלדה עם חוזק לקנייה של 500 מגה פסקל, ובתכן שלי המאמצים הם המקסימליים הם 200 מגה פסקל, אז יש לי מקדם בטיחות של 2.5 ואני חושב שהכל בסדר, אבל בגלל המיסה מחזורית, בגלל תופעה של התעייפות, החוזק האפקטיבי כבר לא ל-500, יכול להיות שירד ל-150. ואז יהיה לי מצב, המאמץ יותר גדול מהחוזק ובעצם יהיה לי קשר. זה קשור להתעייפות? זה התעייפות, כן. לזחילה, סליחה? לא, לא קשור. אוקיי, יש סוגים של חומרים, אנחנו בעיקר מתמקדים במתכות, אבל חשוב לדעת שיש גם חומרים נוספים, ויש גם שיטות ייצור שונות. למשל, היום יש שיטת ייצור של הדפסה בתת מימד, שהיא מאוד מתאימה ליישומים מסוימים של ייצור בכמויות קטנות, וגם שם התחום של החומרים שמתאימים לטכנולוגיה הזאת הולך ומתרחב. אנחנו נראה תכף דוגמה של שימוש מסיבי בחומרים מורכבים בתעשיית התעופה, ויש גם פולימרים, טרמוסטים וטרמופלסטים שבהחלט נמצאים בשימוש נרחב, אבל פחות במערכות שאנחנו מדברים עליהן בקורס הזה. מה המאפיינים של פלדה? זה חומר שיחסית קל לעבוד איתו, חוזק גבוה וקשיחות גבוהה, ועמידות טובה בתנאי סביבה. זאת אומרת, יש לו הרבה דברים שאנחנו צריכים בדיוק למערכות שלנו. הפלדה יכולה להיות מסוגסגת. בעצם ההגדרה של פלדה זה פרזל עם אחוז מאוד קטן של פחמן, ובנוסף יש משגשגים נוספים שבכמויות קטנות יכולים להשפיע בצורה מאוד חזקה על התכונות.
זה כמובן הפחמן, שהוא בתכולה, למשל פלדה 10-20. מה תכולת הפחמן בפלדה הזאת? 0.2%. בסדר? זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד קטן, אבל עם השפעה דרמטית. ופלדה 10-40, שזה 0.4%, שוב, תכולה מאוד קטנה, מאוד נמוכה, עם השפעה מאוד מאוד גדולה. אוקיי? ההשפעה של הפחמן היא שכשהתכולה עולה, בתחום הזה שאנחנו מדברים עליו, 0.2% עד 0.8%, החוזק והקשיות גדלים, המחיר ירידה במשיכות. אוקיי, סימון חומרים. אז תראו, יש כמה ארגונים בעולם שכל אחד מהם הגדיר שיטה לסימון בסוג של תקן בעצם מהחומרים, ואני אציין פה כמה ארגונים כאלה. זה ארגונים שגם השימוש בקטלוגים שלהם, במסמכים שלהם, במפרטים שלהם, הוא נפוץ בארץ. יש לנו את ה-SAE, Society of Automotive Engineers, זה בעצם האגודה האמריקאית. AISI, American Iron and Steel Institute, UNS, Unified Numbering System, ו-ASTM, American Society for Testing and Materials. אז אלה מאוד נפוצים. יש הבדלים קלים בין הסימונים של האגודות השונות האלה. אני אזכור פה בקצרה את העיקרון של השיטות סימון. אז ב-UNS הם מגדירים אות תחילית ואחריה מספר בין 5 ספרות, כאשר המקרא הוא ש-G זה קרבון ו-and alloy steel, A עבור אלומיניום, C עבור קופר ו-S עבור סטיינלס סטיל. דרך אגב, סטיינלס סטיל זה פלדה שהיא לא מחלידה. יש כזה דבר, פלדה שהיא לא מחלידה? טוב, נדבר על זה תכף. אוקיי, אז יש פה איזושהי דוגמה, G52-986, זה סקסוגת עם כרומיום, ו-0.98% פחמן. כולה מאוד גבוהה. אז זה האות הראשון. שזה G אמרנו עבור פלדת פחמן. מה פחמן? אוקיי, פלדות פחמן אנחנו מחלקים לשלוש משפחות. דלת פחמן שזה פחות מ-0.3%, 0.3 עד 0.6% זה חוזק בינוני או תכולה בינונית. אתם רואים שפה החוזק בינוני עד גבוה, המשיכות עדיין טובה ומתאימה לחלק גדול של אלמנטי מכונה. אז כל אלה הם בתחום של המשפחה הזאת. ופלדה עשירה בפחמן מעל 0.6%. אז מה זה מה שאמרת מקודם, 0.2 עד 0.8? זה הסך הכל של המשפחות. כלומר, הפלדות, אם את רואה, זה כולל 3 הקבוצות האלה, פחות או יותר. יש עם קצת פחות מ-0.2 וקצת יותר מ-0.8, אבל זה בקצה. כאן יש לנו דוגמה של סימון פלדה AISI עם מקרא מדויק של כל דבר. יש פה שתי דוגמאות. אז למשל, פלדה 10-20 לפי השיטה הזאת, זה אומר שזה פלדת פחמן, ה-0 זה אומר שאין פה משהו מיוחד, זה רק פלדת פחמן, וה-20 אומר 0.2% פחמן. זאת פלדה קצת יותר מתוחכמת, 43-40, ה-4 זה מוליבדן, וה-3 זה ניקל, זה המרכיב העיקרי, וה-40 זה אומר תכולת פחמן, 0.4%. אז יש פה דוגמאות. המסר שלי הוא שפשוט צריך ללכת לכל מקרה לגופו ולהסתכל בדיוק, בסדר? לא מספיק להכיר את השם הכללי. מספר 3 מסמל לניקל. כן. אנחנו לא יודעים את האחוז, זה לא נותן אינדיקציה לגבי האחוזים, כמה ניקל כמה. נכון. טוב, פלדות על חלד, אז כמו שאמרתם בצדק, הן יכולות להחליד, אבל יש נושא של נטייה כמו בדברים אחרים בחיים. אז יש פלדות שיש להן נטייה להחליד יותר חזקה,
ויש כאלה עם נטייה יותר חלשה, ועל חלד עם נטייה חלשה כמובן. אז רק לזכור את זה, נטייה חלשה, אבל זה לא אומר שזה לעולם לא יכול. אלומיניום. חומר נוח מאוד לעיבוד, יותר נוח מפלדה, בגלל שהוא יותר רך, ויש לו יתרון גדול, הצפיפות 2.7 גרם לסמ"ק, יחסית ל-7.8 של ברזל ופלדה, ואפשר לקבל פה יחס של חוזק למשקל מאוד טובים, ולכן זה בהחלט חומר שנמצא בשימוש נרחב בתעשייה, כולל תעשיית תעופה ודברים נוספים. דבר נוסף, עמידות לקורוזיה. יש לו תכונה של הגנה עצמית בפני קורוזיה, שכבה חיצונית מקבלת נוצרת שכבה חדשה של אלומינה כתוצאה מסביבה קורוזיבית, והשכבה הזאת היא בעצם מגנה על החלק עצמו. אז לאלומיניום יש תכונה טובה מאוד של עמידה בפני סביבה קורוזיבית. אנחנו נסיים את המצגת הזאת ונצא. שזה עוד אותו. טוב, יש גם חומר שנקרא טיטניום, עם צפיפות 4.5 גרם לסמ"ק, וגם כן עמידות טובה מאוד לקורוזיה. החיסרון שלו שהוא קשה לעיבוד ויקר, עם זמינות יותר נמוכה, ולכן הוא נמצא בשימוש רק כשבאמת במקרים מיוחדים. טוב, נלך על זה. אוקיי. מה שאנחנו רואים פה זה את הבואינג 787, והדיאגרמה הזאת מראה את השימוש בחומרים שונים שמרכיבים את המטוס. כאן זה לפי מרכיב של משקל. אתם רואים ש50% מהמשקל של החומרים שמשתתפים בבניית המטוס הם חומרים מרוכבים. בהחלט שימוש אינטנסיבי מאוד במטוס. טוב, לסיכום, מה שאנחנו רוצים להשיג מהשיעור הזה זה כמה דברים. אנחנו רוצים לדעת לזהות חומר לפי ההגדרה. אנחנו מקבלים הגדרה של חומר, לגשת לטבלאות המתאימות ומשם להוציא את הנתונים של חוזק ודברים אחרים שרלוונטיים. דבר נוסף, למצוא את התכונות הרלוונטיות האחרות, להכיר שימושים אופייניים למשפחות שונות של חומרים, אוקיי? לבחור חומר בהתאם ליישום ולתכונות הנדרשות. כלומר, זה הכיוון השני. הכיוון הראשון שאתם מקבלים איזושהי הגדרה ויודעים למצוא את התכונות. הכיוון השני של התכן, שיש לכם איזושהי פונקציה, איזושהי פעולה שהמערכת שלכם צריכה לעשות, ויש תנאים סביבתיים כאלה ואחרים, ומתוך זה אתם הולכים ומוצאים איזה חומר יכול להתאים. ולהכיר את היתרונות והמגבלות של משפחות חומרים שונות, כולל זמינות, מחיר ודברים מהסוג הזה. כשאתם באים לבחור חומר, איך תבחרו אותו? נושאים פרוזאיים כמו זמינות ומחיר הם נושאים שבהחלט צריך לתת עליהם את הדעת, זה במציאות, כן? זה לא מספיק שזה נמצא באיזושהי טבלה. עושים אופטימיזציה ביחס לתכונה מסוימת. למשל בתעופה, למשקל יש חשיבות גדולה. כל בעצם יחידת משקל שצריך להטיס אותה, יש לזה מחיר. גם מבחינת המנוע, גם מבחינת הדלק, לכן יש לזה מחיר גם מבחינת כסף. לכן אם אפשר להקטין את המשקל של המטוס, אנחנו אולי נסתפק במנוע יותר חלש, תצרוך את הדלק תהיה יותר קטנה, ואז שוב נרוויח איזה משהו. לכן האופטימיזציה ביחס למשקל, למחיר, הם דברים חשובים מאוד. חשוב מאוד להתייחס לסביבה ולתנאי הסביבה. הזכרנו קורוזיה ויש תנאים נוספים. אנחנו נצא להפסקה. איזה כוחות עד עכשיו עסקנו בחלק של חומרים יותר רכים בקורס, ועכשיו אנחנו ניכנס יותר לחישובים ודברים כמותיים. אנחנו נדבר על דיאגרמת גוף חופשי,
נדבר על שיווי משקל, כוחות ומומנטים, דיאגרמת מהלכי כוחות ומומנטים, מאמצים בגוף, טרנספורמציה, התמרה של מאמצים אקסטרנליים וריכוז מאמצים. לא יודע אם נשלים את כל המצגת היום, אבל זה שאיפה. אוקיי. מה שאתם רואים פה, את המחליק סקי הזה, הוא נמצא באיזשהו מצב של שיווי משקל, וכל המערכות שאנחנו מדברים עליהן, מתקיים החוק השני, חוקי ניוטון באופן כללי מתקיימים, וכאשר אנחנו מדברים על מערכת שהיא סטטית, או שהיא במצב יציב או עמיד, אז אנחנו מדברים על זה שסך הכוחות השקול שווה לאפס, וכנ"ל לגבי המומנטים. במידה שיש תאוצה, אנחנו יודעים לטפל גם בזה על ידי הוספת כוחות, ולמבר, קוריוליס, מה שצריך, ובואו נראה איך עושים את זה. אני העליתי לאתר איזשהו קישור לסרטון בנושא מומנטים. ראיתם את הסרטון הזה? לא. לא? אז חבל, אז תסתכלו. סרטון בין 3 דקות, שמסביר בצורה טובה מאוד. אני רואה עכשיו. לא, אני לא רואה עכשיו. מסביר בצורה, נשאר זמן, מבחינת האפקטיביות של הזמן. מסביר בצורה טובה מאוד את הנושא של מומנטים, נושא שיודעים אותו, אבל משהו בתפיסה, הוא מוסיף איזה ערך מוסף בתפיסה. אתם תראו את זה בתרגיל. אנחנו נתחיל עכשיו בדוגמה. אני אעבור לאט לאט, אני אסביר כל שלב בדוגמה פעמיים, אבל אני לא אפתור את כל מבחינה מספרית, את כל הדברים. מה שחשוב זה להבין את העקרונות, ואותם אני אסביר ואדגיש, ועד שזה יהיה ברור. אוקיי, מה שקורה במערכת הזאת, בדוגמה הזאת, יש לנו בעצם תיבת תמסורת. יש לנו פה כניסה של מומנט מסוים, והמערכת הזאת יש לה איזושהי פונקציה מתפקדת, לכן יש גם מוציאה מומנט. כאן יש איזשהו לקוח שבעצם מתנגד לתנועה. הפעולה מבוצעת על ידי זה שיש לנו גל, לגל הזה מחובר באופן קשיח גלגל שיניים, יש גל שני שגם אליו מחובר גלגל שיניים, וכאן גלגלי השיניים מתממשקים. הגלים האלה נמצאים בתוך הבית או בתוך התיבה. כאן יש לנו מיסבים, או שאנחנו ממדלים את זה כאילו יש פה מיסבים, ואנחנו מתייחסים למיסבים בצורה כזאת שמאפשרים. הם מאפשרים א' סיבוב חלק, וב' הם כמו סמכים פשוטים. כלומר, הם לא סובלים מומנטים. אז אלה ההנחות של המודל. שימו לב שיש פה 2 גלגלי שיניים, אחד עם רדיוס 0.75 אינץ', השני רדיוס 1.5 אינץ', זאת אומרת יחס של פי 2, אנחנו נשתמש גם במידע הזה. תשימו לב שיש לנו פה מעבר מגלגל שיניים קטן לגלגל שיניים גדול, ומה שקורה, המהירות קטנה והמומנט גדל, זה הטבע של הדברים בתמסורת הזאת, ובסוף כל התיבה מחוברת לאיזשהו קיר או דופן באמצעות 4 ברגים באוזניים האלה, וגם את הריאקציות פה אנחנו נרצה לחשב. אז בואו נראה איך עושים את זה. אני עושה חלון בתוך התיבה ורואה שיש לי פה 2 גלים, ובעצם אני יכול לבודד, אמרתי קודם דיאגרמת גוף חופשי, אפשר להגיד גם דיאגרמת גוף מבודד. אני לוקח את הגל הזה, מבודד אותו ובודק איזה כוחות פועלים פה, לוקח את הגל הזה, מבודד אותו ורואה איזה כוחות פועלים פה, ומפעיל את הכללים שאמרנו קודם, שסך המומנטים והכוחות שווים לאפס. אוקיי, אז בואו נתחיל בגל הזה. הגל הזה מקבל, זה נתון מומנט פיתול, שימו לב שזה מסומן ב-T, אפשר לסמן מומנט פיתול או ב-T או ב-M, שניהם זה בסדר, באחר גם עוד אחרת, אבל אלה הסימונים המקובלים. והמומנט פה הוא 240 ליברה אינץ', ליברה פורס אינץ'. כאן יש לנו איזשהו כוח שפועל כתוצאה מזה שהגלגל שיניים הזה מסובב את הגלגל השני. לכן נוצר כוח. גלגלי שיניים זה נושא שאתם תלמדו לעומק בקורס הבא, אבל אנחנו לוקחים כמה אלמנטים פשוטים וחשובים בנושא גלגלי שיניים ומשתמשים בהם גם בקורס הזה. והתנועה של גלגלי שיניים היא מאוד מעניינת, היא משלבת גלגול והחלקה.
אנחנו לא דנים בזה פה. בכל אופן, המודל הזה, מה שאנחנו רואים פה, הגליל הזה, מייצג את מעגל החלוקה של גלגל השיניים. ופה יש נקודה שהיא לכאורה משותפת, יש לה אותה מהירות תנועה בשני הגלגלים, אבל יש משהו מאוד חשוב. אתם רואים שיש פה איזשהו כוח בזווית פי, שיש לו שני רכיבים F ו-N. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם על פירוק של וקטור לרכיבים, והרכבה מרכיבים לוקטור שקול. מה שקורה, בגלגל שיניים, בגלל זווית הלחץ, הכוח בין הגלגלים פועל בזווית הזאת פי. יש לנו בסך הכל שתי זוויות סטנדרטיות שעובדים איתן, זווית של 20 מעלות וזווית של 25 מעלות. אז מה שקורה פה, הזווית הזאת פי שווה ל-20 מעלות, ולכן יש לי פה כוח שפועל בזווית 20 מעלות. הרכיב האופקי שלו, F, מייצר מומנט. למה? הוא ניצב לזרוע הזאת, ויש פה מרחק מסוים, שזה הרדיוס של הגלגל. מי עוד פעם, מי מייצר מומנט? ה-F, הכוח F. עכשיו, הכוח N לא מייצר מומנט, מפני שקו הפעולה שלו עובר דרך הגל, דרך מרכז הגל. לכן אין מומנט. רק הרכיב F מייצר מומנט. זה ההתנגדות? זה ההתנגדות של הגל השני. F זה רכיב. מה שקורה, בגלל שאני מסובב את הגל הזה, אוקיי, מסובב פה, עכשיו, כשהוא מסתובב, הוא גורם לזה שהגלגל הזה יסתובב לכיוון השני, נכון? אבל איך הוא גורם לזה שהוא יסתובב? על ידי העברת כוח, נכון? זה הכוח הזה. זה הכוח הזה. ואמרתי שבגלגלי שיניים, הכוח מועבר לפי זווית הלחץ, זה פרמטר תכנוני של גלגלי שיניים, במקרה שלנו זה 20 מעלות. עכשיו אני מפרק את הכוח F לשני רכיבים, רכיב F ורכיב N. הרכיב F מייצר מומנט. למה? כי הוא לא עובר דרך הציר של הגל. אוקיי? עכשיו, המומנט T, כשאני מסתכל מימין לשמאל, הוא עם כיוון השעון, והמומנט הזה ש-F מייצר הוא בכיוון הפוך. יותר מזה, המומנט ש-F מייצר, מה הקשר בינו לבין ה-T הזה שהוא 240? מה הקשר? תלוי ביחס בין לא. אותו דבר, שווים. הערך המספרי הוא אותו דבר, והם הפוכים בכיוון. הם מאזנים אחד את השני. חייב, כי אין משהו אחר. ואמרנו שסך המומנטים שווה לאפס. כן. הזווית 20 או 25 זה תקני בכל העולם? כן. כל גלגל שיניים? כן. זה הזווית התקנית. כן. שמשתמשים בה. בעבר היה גם 14.5, ולא משתמשים, לא משנה. יפה, אז הבנו את העניין הזה. שאלה, אם אני אחתוך פה את הגל, איזה מומנט אני אראה שפועל כאן? T1. אותו T. רק T. אוקיי, ופה? אפס. אפס, נכון. כלומר, אני יכול לצייר כבר מהלך מומנטים שיתחיל פה ב-240, יהיה פה 240, ירד ל-0 וימשיך עד בסוף 0. מאיזה סיבה מומנטים מתאזנים? זה חוקי ניוטון, שהם תקפים למערכות שלנו. יש לי פה בעצם, שימו לב, שאלה חשובה. השאלה הייתה בעצם למה המומנטים מתאזנים. התשובה היא שחוקי ניוטון תקפים, זה מצד אחד, אבל מצד שני, לשים לב, זו מערכת שהיא מסתובבת. הגל הזה מסתובב. זה לא מצב סטטי. ולמרות זאת, במודל שלנו אנחנו מניחים גם שהגל והגלגל שיניים הם חסרי מסה, ובמצב יציב בעצם שקול המומנטי שווה לאפס. זה רתום לקירור הצד השני, נקודה B? לא, בנקודה B יש לי מיסב. זה חיבור על ידי מיסב, זה מסתובב. לא מיצה. אוקיי. אבל אם הייתה מיצה, אז מומנטים לא היה. סליחה? אם המהירות קבועה, אז הכל מתאפס, אבל אם משהו שם תאוצה, אז לא... עכשיו, אם יש תאוצה, אז זה קצת אחרת, אבל אם אני אומר שזה חסר מסה, או שמסה זניחה, אז בעצם גם כן חזרתי לאותו הדבר. בסדר? אם זה בתאוצה, אז ומה שיקרה באמת, זה שיש לי תופעת מעבר שזה מתחיל לעבוד, אחר כך יש לי מצב יציב, שזה החלק העיקרי. כן. אם אני בתאוצה, אז כאילו הסכום מומנטים לא יהיה שווה ל... חוקי ניוטון תקפים, וחוקי ניוטון אומרים בגדול ש-F שווה ל-MA. בסדר? אבל אם למשל, אני לא צריך עכשיו להרחיב על זה, אם למשל יש לי קרון...
אם למשל יש לי קרון, והקרון מאיץ, ונניח שיש שם משקולת תלויה, וכתוצאה מזה שהקרון מאיץ, המשקולת תהיה בזווית, נכון? עכשיו, מי שנוסע בקרון, הוא חושב, הוא לא מבין מה קורה, הוא אומר, מה פתאום זה עלה למעלה, נכון? אנחנו פותרים את זה על ידי זה שמוסיפים כוח מדומה, כוח דלמבר. טוב, הבנו את המהלכי מומנטי פיתול, שזה יפה מאוד, כל הכבוד לכם. עכשיו אני יכול לפתור את זה, אני יכול לפתור ממש. אם יש לי את המומנט, ואני יודע שיש F כפול זרוע מסוימת, ואני יודע את הזרוע, אני יכול למצוא את F. ואחרי שאני אמצא את F, אני אמצא פה את הרכיבים של הריאקציות ב-A ו-B. בואו נעשה את זה. אוקיי, אז סך המומנטים סביב X, שזה בעצם מומנטי פיתול, אז יש לנו F כפול הרדיוס 0.75, זה שווה ל-240, מפה מוצאים את F. איפה עושים סיגמה מומנטים עוד פעם? מומנטי פיתול, על הציר. כל צירים. X. בסדר? עכשיו, מצאתי את F, יפה מאוד. עכשיו, יש קשר בין F לבין N, כי הם מאולצים על ידי הזווית פי, ולכן N שווה ל-320, שזה ה-F, טנגנס 20, מצאתי גם את N. זאת אומרת, מצאתי את N ואת F, מצאתי את השקול שלהם, שפועל, זה הממשק בין גלגלי השיניים. הדבר הבא, אני אעשה שיווי משקל מומנטים וכוחות במישור XY. אוקיי, בואו נסתכל עוד פעם על המערכת צירים, לא הדגשתי את זה. הצירים שלי הם X בכיוון האורכי, Y לתוך הלוח ו-Z כלפי מעלה. בסדר? עכשיו אני אעשה שיווי משקל מומנטים במישור XY, אני אעשה סביב הנקודה B. הנקודה B כאמור זה בעצם מיסב, וזה גם סמך פשוט. איפה זה B? B זה פה. כן, בקצה השמאלי. לא רואים את זה טוב, אבל... טוב, זה B, בקצה השמאלי. אז מה יש לי בעצם? יש לי פה איזושהי ריאקציה RAY, זה הריאקציה הזאתי, RAY, המרחק הוא 2.5 אינץ' במקרה הזה, ומול הכוח הזה והמומנט שהם מייצרים יש לי את הכוח F, והזרוע שלו זה 1.5. אוקיי? אז מפה אני מוצא את RAY, עכשיו אני יכול לעשות שיווי משקל כוחות ואני מוצא גם את הריאקציות האחרות. אז באופן הזה מצאתי את RAY ו-RBY, אותו דבר במישור XZ. שיווי משקל מומנטים סביב B שווה 0, לכן יש לי RAZ כפול 2.5, RAZ זה הרכיב האנכי הזה, המרחק 2.5, וזה שווה פעם לכוח N, יותר נכון הרכיב N כפול 1.5, ומפה אני מוצא את הריאקציה RAZ, עושה שיווי משקל כוחות ומוצא גם את RBZ. בקיצור, מצאתי את הריאקציה. במישור XY שעשינו את ה-F כפול 1.5 חלקי 2.5, זה לא, הזרוע לא אמורה להיות איזה וקטור? היא וקטור, אבל מה שמשנה במישור הזה זה רק הרכיב הזה, אין משהו אחר. אבל כאילו לא במישור שלו, קצת מלמטה. נו בסדר, אבל מבחינת שיווי משקל כוחות, זה מה שקורה. אז כאילו איך אנחנו מתייחסים לזה? אנחנו אומרים שה-F יש לו... אני אחזור לשאלה, שאלה טובה מאוד, ואני אעביר אותה לכולם. השאלה היא מה קורה עם הכוח F. הוא בכלל לא פועל במישור שאנחנו מדברים על XY, נכון? אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שאפשר להעתיק אותו. בכלל, גם דיברנו על זה פעם קודמת. אפשר להעתיק אותו כאילו הוא פועל כאן, ולפצות במומנט. עשינו את הפיצוי במומנט, ואנחנו העתקנו אותו לכאן, למישור XY. רק שאני עשיתי את זה ככה, כאילו זה מובן מאליו, אבל זה בעצם הפעולה שאתה עושה. אתה מעתיק אותו ומפצה על ידי מומנט. אוקיי, אז מצאנו את הריאקציות. עכשיו שימו לב לריאקציות הבאות, 192, 128, כי אני אתייחס לזה תכף בהמשך. אוקיי, אז אלה הריאקציות, יפה מאוד. באותו אופן אני עכשיו עובר לטפל בגל או בציר CD. עכשיו, ה-CD הוא בעצם פועל עליו אותו כוח כתוצאה מגלגל השיניים, ולכן יש את אותו F ו-N, אבל הפעם ה-F, איזה מומנט הוא מייצר?
הוא מייצר מומנט שונה ממה שהיה קודם. למה? כי הרדיוס שונה. קודם היה R1, עכשיו זה R2, אוקיי, ו-R2 שווה 1.5. זה הגלגל השני. הוא מייצר מומנט יותר גדול אבל פחות מהירות. עכשיו, תראו, פתרנו את הדבר הזה, עכשיו אני עובר לדבר הזה. עכשיו, כיוון שהגלגל הזה יותר גדול, המהירות שלו קטנה, והמומנט גדל. אוקיי, זה מה שאמרנו. אני מבין למה המומנט גדל, אבל למה המהירות קטנה? המהירות קטנה, מפני שפה יש לי נקודה חומרית משותפת, שאני מתקדמת לכאן. אותה מהירות, V. עכשיו, ה-V הזה, זה שווה בעצם למהירות הזוויתית, כפול הרדיוס. נכון? מכניקה פשוטה. כן. אז V כפול הרדיוס יותר גדול, אז אמרו יותר מהר לפני. לא, יותר קטן. בגלל שהרדיוס יותר גדול, אותה מהירות, אבל הרדיוס יותר גדול. אז המהירות הזוויתית, שזה המהירות של הסיבוב, המהירות הזוויתית יותר קטן. אוקיי. אז עכשיו אני הולך לטפל בציר השני, אבל העיקרון הוא אותו דבר, ואני מוצא פה את הריאקציות. שימו לב שקיבלתי פה גם כן ריאקציות 192 ו-128, ומבחינת המומנט, פה יש משהו נקודה קצת רגישה, אני רוצה להדגיש אותו. הכוח F גורם למומנט בכיוון הזה, זאת אומרת, כשאני מסתכל מימין לשמאל, אז זה נגד כיוון השעון, נכון? אז צריך שיהיה מומנט שמאזן אותו. המומנט שמאזן אותו זה המומנט הזה, שכשאני מסתכל מימין לשמאל, הוא עם כיוון השעון. מסכימים? אוקיי. כרגע זה נראה לכם ברור ואתם מסכימים, תכף נסתכל על התמונה הגדולה, ויכול להיות שזה קצת יציק לכם בעיניים, אבל זה נכון. בסדר, בכיוון של המומנט ביציאה הפוך לכיוון הסיבוב, כיוון שהמערכת מועמסת. בסדר? הדבר הזה מסתובב בצורה כזאת. בסדר? שימו לב לכיווני הסיבוב. כאן זה מסתובב עם כיוון השעון, אז פה זה מסתובב לכיוון ההפוך. זה מחליף כיוון. זה מה שזה עושה. אוקיי. אז אם ככה, מצאנו עכשיו את המומנט ביציאה אצל הצרכן, שזה 480. דרך אגב, שימו לב שזה בדיוק פי 2 מהמומנט בכניסה, 240, וזה בעצם בגלל היחס של הכתרים. למה? כפול היחס של הכתרים? קוטר או רדיוס? אותו דבר. רדיוס וקוטר אותו דבר. במהירות זה כפול אחד בשני, היחס רדיוסים? פי 2? כן. במהירות קטנה פי 2 עכשיו? כן. למרות שלא שואלים על זה. אוקיי, אז שימו לב, מה קרה פה? קרה פה משהו מאוד מעניין. המומנט בכניסה הוא לכיוון הזה, המומנט ביציאה הוא לאותו כיוון. הוא לא בכיוון הפוך, הוא לאותו כיוון. ולכן, מבחינת התיבה כולה, כשאני רוצה לסובב את הדבר הזה, כל התיבה רוצה להסתובב גם כן. אבל היא לא יכולה, למה? כי יש לי פה 4 ברגים באוזניים. אז הם מאזנים את זה. אז בעצם יש לי מומנט בכניסה 240, יש לי מומנט ביציאה 480, יש לי מומנט, הסך הכל זה 720, אתם רואים את זה פה. ושימו לב שאפשר להגיע לאותו מספר 720 גם האופן הבא. יש לי פה בעצם ריאקציה אחת ועוד ריאקציה אחת. הם באותו גודל, אבל יש ביניהם מרחק, לכן הם יוצאים צמד. הצמד הזה זה מומנט, והמומנט הזה הוא מומנט צף. אותו דבר קורה פה. יש לי פה R ו-R, אותו גודל ובכיוונים הפוכים, ויש מרחק ביניהם, יוצרים צמד. זה מה שאתם רואים בחישוב הזה. 192 כפול 1.5 ועוד 0.75, ו-128 כפול 1.5 ועוד 0.75, ובאופן לא מפתיע זה יוצא אותו מספר, 720 ליברה פורס כפול אינץ'. אז שימו לב עוד פעם, אני רוצה להדגיש. הציר הזה מסתובב לכיוון הזה, מימין לשמאל זה עם כיוון השעון. הציר הזה מסתובב לכיוון הפוך, אבל המומנטים פועלים לאותו הכיוון. למה? למה השמאלי לא אותו כיוון? קודם כל, בגלל שראינו פה, שיש מומנט אחד שיהיה מומנט שמאזן אותו. נכון? ודבר שני, האינדיקציה הנוספת היא, שאם זה מסתובב לפי החץ הזה בעצם מסמן את כיוון הסיבוב, ויש לי צרכן
הצרכן מתנגד, הוא מפריע. זה לכן הוא מפעיל פיתול? מומנט בכיוון ההפוך. זה מומנט פיתול? כן, אוקיי. מומנט פיתול. הוא כאילו מפעיל ריאקציה לכיוון ההפוך, כן. אבל מסתובב לכיוון בגלל הסיבוב, יש התנגדות לסיבוב, וזה המומנט שאנחנו רואים. אז כביכול מימין לא צריך להיות מומנט פיתול. מימין צריך להיות מה שמסובב את הסיבוב. נכון, אתה מפעיל מומנט, כי והמומנט גורם גם זה לסיבוב. מומנט פיתול. לא, אתה מפעיל מומנט והוא גורם לסיבוב. זה לא פיתול. מה זה המומנט השמאלי שהוא זה המומנט ביציאה 480. לא עתיר? זה לא מומנט, זה רק מראה את כיוון הסיבוב, לא מומנט. לא כל כך ברור, זה כיוון הסיבוב המומנט. יש גם יחס ישר כאילו במהירויות? כן, כן. השאלה הייתה מה היחס בין המהירות הזוויתית של גלגלי השיניים, וזה לפי הכתרית. כן. אוקיי. מה שנשאר לנו זה לבדוק את הנושא של האוזניים. יש לנו גרנדים באוזניים. איך פותרים את זה? כדי לפתור את זה אני צריך הנחה הנדסית. ההנחה ההנדסית שמניחים פה היא שמטעמי סימטריה הכוח שפועל בכל האוזניים הוא אותו דבר. אוקיי? אז בעצם יש לי מומנט שכבר חישבתי אותו שהוא 720 ליבר אינץ' כפול, ליבר כוח כפול אינץ'. אז המומנט שאפילו 4 הריאקציות האלה צריך להיות גם 720 בכיוון ההפוך. וזה החיצים הקטנים שאתם רואים פה. אוקיי? 1, 2, 3, 4. עכשיו, איך נמצאת הריאקציה? אז יש לי בעצם R כפול הזרוע, כן, יוצר מומנט, ואם אני מכפיל את זה ב-4, בגלל שיש לי 4 אוזניים, אני מקבל את המומנט השקול. וזה מה שאנחנו רואים פה. אז הזרוע, אפשר לחשב אותה מתוך המידות שנתונות פה, זה 3.2 אינץ', ובסוף אנחנו אומרים ש4 פעמים הריאקציה כפול הזרוע הזאת, צריך לתת לי 720 ליבר אינץ', ומפה מחלצים את הריאקציה עצמה. ובזה פתרנו בעצם את כל זה משנה איפה הציר עובר? השאלה הייתה אם משנה איפה הציר הזה עובר, כן? לא, אם הציר של הסיבוב, אם הוא עובר באמצע הריבוע או לא. נו כן, כלומר אם זה היה יותר למטה. לא, אני מדבר עם הציר המאוזן, האופקי. כן. אם זה משנה איפה הוא עובר, באמצע או במקום אחר בריבוע. למה זה אוויר? אתה מתכוון לציר הזה, כן. אם הוא עולה או יורד. או שמאלה או ימינה גם, נכון? כן. כן. אז זה משנה בגלל שזה לא סימטרי? אז תראה, מה שקורה שבסוף, כשאני מקבל פה צמד, המומנט שלהם צף. זה לא משנה אז זה לא משנה. הוא צף. אתה לא לכיוון זה של גם תראו הריאקציות. בסרטון. הכיוון של הריאקציות ברגים זה בדיוק מונח לאלכסון של הכיוון שלה הייתה לגבי הכיוון של הריאקציות. עכשיו תראה, נניח שזה לא היה הכיוון. כלומר, מה שמצויר פה זה ריאקציה שהיא ניצבת לרדיוס. אבל נניח שזה לא היה. אז מה הייתי עושה? מההיגיון זה חייב כאילו להיות ככה בגלל הכיוון של הסיבוב. רגע, נניח שזה לא היה ניצב. אז מה הייתי עושה? הייתי מפרק את זה לשני רכיבים. אחד שהוא ניצב, שתורם למומנט, והשני שהוא לא ניצב, שהוא לא תורם למומנט. אבל אם הוא לא תורם למומנט, אז הוא לא עוזר לנו, ואין מי שיאזן אותו. אלא אם כן יש, אני לא יודע. מבין? כדי שיהיה לי רכיב, נניח אנכי, צריך שיהיה מישהו שיאזן אותו. כרגע הם מאזנים אחד את השני מבחינה זו. ויוצרים מומנט. טוב, כל הכבוד לכם. אז דוגמה הזאת, תעברו עליה עוד פעם, היא דוגמה יפה. אוקיי, עכשיו טיפלנו במה שקורה מבחוץ. עכשיו אנחנו נכנסים קצת פנימה. זאת אומרת, כי יש לי קורה, כמו הקורה הזאת, והיא, הקורה הזאת נסמכת על שני סמכים פשוטים, אני רוצה לחתוך אותה פה, שזה מה שאנחנו רואים פה. אני אומר שאם אני חותך אותה, כדי לשמור על שיווי משקל, אני חייב לאזן את זה על ידי כוח ומומנט. כלומר, בתוך הקורה עצמה יש לי כוח ומומנט, וזו השיטה לדעת מה הערכים שלהם. אז אם קודם היה לי דיאגרמת גוף חופשי, ויכולתי לבודד ציר, עכשיו אני מבודד קטע של קורה, חותך אותה בדמיון, ומוסיף פה
כוח ומומנט כדי להגיע למצב שיווי משקל. יש לנו הסכם סימונים, שזה לא משהו פיזיקלי, אבל ככה זה מופיע בשיגלי וככה אנחנו נשתמש גם בקורס הזה. אנחנו אומרים שמומנט חיובי הוא מומנט שגורם לקורה להיות צוחקת, בסדר? בכיוון הזה, או שהיא מחזיקה מגשר, ואם סמיילי, בסדר? זה נקרא חיובי, וההפך יש שלילי, ומבחינת גזירה, אם הצד השמאלי עולה והימני יורד, אז זה נקרא כוח גזירה חיובי. אז שימו לב, זה הסכם סימנים. יכול להיות שבמקום אחר, בספר אחר, תופיע הגדרה הפוכה, זה בסדר, כי זה רק עניין של הסכם, זה לא משהו פיזיקלי. אנחנו יודעים שיש קשרים בין השקיעה לזווית, לעומס המפורס, לכוח הגזירה והמומנט, והקשר הוא קשר של אינטגרציה. אנחנו במיוחד נשתמש בקשר הזה, למרות שגם זה בהחלט יכול להיות רלוונטי. בסדר? אז מה שיש לנו כאן זה כוח הגזירה הוא הנגזרת של המומנט לפי x, ולחלופין המומנט זה אינטגרל של v לפי x. בסדר? עכשיו, שאלה? עכשיו בואו ניישם את זה בדוגמה פשוטה. אוקיי, בדוגמה הפשוטה הזאת יש לנו ככה קורה ושני סמכים. יש לנו פה עומס של 8 קילו ניוטון ו-12 קילו ניוטון, ופה מן הסתם יהיו ריאקציות. האם אני יכול לדעת מה הרכיב האופקי של הריאקציה ב-SMXC? כן. מה? מה? אחי. אני לא שומע, מה? יש לו רק אנכי. זה סכום רק מפרט. אנכי, אוקיי, יפה. רק אנכי, אז האופקי הוא 0, יפה. אני יודע גם את הכיוון של האנכי, כלפי מעלה או מטה? למעלה. עכשיו לגבי הכיוון, אני הולך לזכור, יש פה עניין טכני. אני יכול להגיד שמתוך ההבנה שלי, הריאקציה תהיה כלפי מעלה, ואני אעשה את כל החישובים כאילו היא כלפי מעלה, ואני יכול להגיד שאני לא יודע את הכיוון שלו. אני אשים אותו כלפי מטה, ואם אני אעשה את כל החישובים בצורה נכונה, זה יצא לי במינוס. עכשיו, אתם מכירים את זה, והכל בסדר, אבל בפועל, לפעמים, זה מהווה מוקש. אז אני מבקש, שימו לב לנקודה הזאת. אוקיי, אז איך פותרים את זה? יש לי כאן סיגמה M סביב הנקודה A, שזה סמך פשוט, שהוא לא סובל מומנטים, שווה ל-0, ולכן, איזה כוחות יש לי? הכוח 8 קילו ניוטון, 8,000 כפול זרוע 5, ועוד 12,000 כפול זרוע 1, ומי שמאזן אותם זה הריאקציה ב-C עם זרוע 4. אז מפה מצאתי את הריאקציה ב-C. שיווי משקל כוחות, אנכי, סיגמה FY שווה ל-0, ומפה אני מוצא גם את הריאקציה ב-A. אז ככה פתרתי את זה. אני רואה שזה ממש לא מובן, כי יש הרבה רחש בקהל. זה קשה, אנחנו צריכים... אנחנו לא יודעים לפתור את זה. אוקיי. אם זה יהיה במבחן, הלך עלינו. קרוב בוודאי שזה יהיה, ואחר לכם הצלחה. עכשיו נעשה מהלכי כוחות ומומנטים, ולאור הקשרים שאמרנו קודם עם האינטגרציה, בואו נראה איך מיישמים את זה. אז מה שיש לי פה, ככה, אני מתחיל בריאקציה 7, מצד שמאל אני מתקדם ימינה. עכשיו הריאקציה הזאת היא חיובית, למה? בגלל שהכוח עולה למעלה. כי אמרנו שאם שמאל למעלה וימין למטה זה חיובי. זה מה שמתקיים פה. אז פה יש לי כוח 7 ואני מתחיל להתקדם. מתקדם, עד שאני מגיע ל-B. ב-B יש לי כוח של 12 קילו ניוטון, 7
הייתי ב7, ועכשיו אני יורד 12, אני מגיע למינוס 5. ושוב מתקדם. עכשיו, השטח הכלוא פה, מה זה? זה בעצם כוח הגזירה כפול x. ואמרנו שהאינטגרל של v כפול x זה בדיוק המומנט. לכן השטח הזה, 7 כפול 1, שזה 7, עובר לכאן. זה ערך של המומנט בנקודה הזאת. אוקיי? למה v כפול x זה המומנט? כאילו עושים אינטגרל על השטח? אינטגרל על v. v dx זה המומנט. אוקיי. עכשיו באותו אופן אני מתקדם, וכאן יש לי 5 לאורך, יש לי ערך של מינוס 5 לאורך של 3, אז אני אקבל פה שטח של מינוס 15, ובעצם מבחינת המומנט הייתי כאן ב7, יש לי מינוס 15, לכן פה הערך של המומנט יהיה מינוס 8. בסדר? אני מחבר את השטחים. שטח של 7 פחות 15, אני מקבל מינוס 8. וכאן יש לי ריאקציה ממינוס 5 ל-8 זה 13, מגיע לערך 8 ושוב מתקדם, מגיע לאפס גם בכוח וגם במומנט. זהו, פתרנו את זה. איפה יהיה החתך הקריטי לפי דעתכם? מינוס 8. למה מינוס 8? כי המומנט שם הכי גדול, בסדר. גם השינוי בכוחות הגזירה. מעמד צירי. אז צריך לשים לב, בסדר, המומנט הכי גדול, וגם הכוח גזירה, כנראה שבאמת זה יחד. טוב. יש פה עוד דוגמה פשוטה, תעברו עליה בבית. ובואו נראה עוד דוגמה. מה שראים בדוגמה הזאת זה גל, הפעם במקום גלגלי שיניים יש לי גלגלות עם רצועות. לאיזה כיוון הגל הזה מסתובב? באיזה מה? לאיזה כיוון הוא מסתובב? לא מסתובב. לא, אני אומר שהוא מסתובב. הוא מסתובב. צריך לראות איזה מומנט יותר גדול, לא? הרצועות מחליקות? תראה ותגיד לי מה הסיבתך. מה הכתרים? לא מסתובב. האמת, תראו, אי אפשר לדעת. עכשיו, מה אנחנו יודעים ומה לא? א', הכתרים חסרים פה, אבל זה לא יפריע לנו מאוד. אבל יש פה שאלה עקרונית וחשובה. תראו, יש הפרש במתיחות. פה המתיחות היא 1,000 ופה היא 200. בסדר? כלומר, אם אני מותח מכאן, מושך מכאן, אז קרוב לוודאי שהמתיחות תהיה פה יותר גדולה מאשר פה. אז יכול להיות לפי זה שהכיוון סיבוב הוא כזה. כלומר, עם כיוון השעון כשנסתכל מימין לשמאל. אבל, מצד שני, פה המצב הוא הפוך. כלומר, לפי הלוגיקה הזאת, אני מגיע למבוי סתום. אבל הגל לא מסתובב כאילו כבר לאנגל, לא? לשמחים כאילו. הוא מסתובב. כל הרעיון הוא שבתיבת תמסורת, כמו שראינו קודם, וכל הדוגמאות הבאות, הוא מסתובב. אחרת מה עשינו בזה? נראה שהוא כבר לשמחים בשתי הקצרות. נכון, יש מידול, יש נושא של מידול. אתה יודע מה? זה כאילו מעיסה בקצרות? מאפשרים סיבוב. בוא נגיד אחרת. בוא ניקח שני מצבים, אחד שהוא לא מסתובב ואחד שהוא מסתובב. בסדר? אני אגיד לך משהו אחר. אני אקח את הגל הזה, אשים אותו בדוגמה הזאת. בסדר? אבל זה לא משנה. בסדר? אני רוצה לדון בבעיה העקרונית. קח את זה לכאן וזהו. פה ברור שהוא מסתובב, נכון? ועדיין המידול הוא אותו דבר. אז זה בסדר מה שאמרתם פה, גם הוא לא מסתובב, זה גם בסדר, נניח בעיה סטטית. אבל אם היא בעיה סטטית, אז מה זה עושה? איזה פונקציה זה ממלא? נראה שזה לא עושה פונקציה. לעומת זאת, אם יש גלגלות, אז אני יכול להבין מה זה עושה. טוב, זה מניע דברים. אוקיי, אז מעניין אותי להגיד שזה כן מסתובב, וזה לגיטימי, והתשובה היא שאני לא יכול לדעת, כי אם אני הולך לפי ההיגיון שהמתיחות היותר גדולה, זה מה שקובע את כיוון הסיבוב, ואני מגיע למבוי סתום.
לכן אני הייתי אומר כזה דבר. אילו הייתה לי גלגלת אחת, הייתי אומר שכן, איפה שהמתיחות יותר גדולה, כנראה ששם מותחים, אבל במערכת מורכבת שיש בה כמה אלמנטים, אז יש לך אילוצים. בסדר? יכול להיות שאפשר להגיד שלפי הגדול מביניהם, אבל זה לא חד משמעי, וגם בתרגיל עם הגלגלי שיניים, גם רואים. אפשר לדעת למה הוא מסתובב לפי חישובים, כאילו, של מומנטים. אני לא בטוח, אני לא רואה את זה מפה. יכול להיות מצב שיסתובב בניגוד לכוח הגדול. יפה. עכשיו, השאלה שעלתה פה היא, איפה המומנט יותר גדול? והתשובה היא, נעשה עכשיו בדמיון דיאגרמת מהלכי מומנטי פיתול. פה מומנט הפיתול הוא 0, יפה. עכשיו אני מתחיל להתקדם. פה ה-500 יותר גדול מה-100, אז אני אעשה בעצם 500, או אחרת, 400 כפול הקוטר, נכון? לא, אבל 500 כפול הרדיוס, פחות 100 כפול הרדיוס, אז זה 400 כפול הקוטר, והגעת למומנט מסוים, אני הולך עם המומנט הזה, מגיע לפה, פה חייב להיות אותו מומנט בכיוון הפוך, כי אחרת זה לא יהיה מאוזן. זה כשאתה מניח שהוא סטטי. כי מתקיים החוק השני של חוקי ניוטון, באופן כללי, אם זה לא היה מאוזן, אז המערכת הייתה מאיצה, עד שהייתה מתפוצצת. A צריך להיות 0, לא מומנטים ב-A. גם, אבל מומנטי הפיתול, פה זה 0, פה יש מומנט פיתול, ופה זה עוד פעם 0. ראינו את זה גם בתרגיל הקודם. טוב. אז דנו בזה קצת, הבנו. עכשיו פה... הפתרון הוא סטטי? לא, זה מסתובב. אבל זה מצב מתמיד, לא? לאן זה מסתובב? כן. זה מצב מתמיד. זה מצב מתמיד, כן. אני לא יודע להגיד באמת לאיזה כיוון זה מסתובב. לא יודע. כי המומנטים הם גם שווים. בסוף זה מתאזן. לא יכול... למה זה לא תלוי בקוטר? כן, הקוטר קטן. תראו, יש פה את זה, דרך אגב, זה יוצא 1600 ליברה אינץ', אז אם פה זה 800, אז הקוטר הוא 2 כנראה. 2. הקוטר הוא 2. ופה הקוטר הוא... 4. 400 כפול 4, אז 1600, כן. אז פה הקוטר הוא 2 ופה הקוטר הוא 4. בסדר? אבל 1600 שווה ל-1600 הזה, כי אחרת זה לא יהיה מאוזן. חייב להיות. אז אי אפשר לדעת את הכיוון. אני לא יודע להגיד את הכיוון, כי לפי לוגיקה מסוימת אני מגיע למבוי סופר. זה מה שאני רואה. אנחנו מניחים שאין פה תאוצה בעצם מה זה? נכון. יורד גבוה. אוקיי. אמרת אותו דבר? טוב, אז בואו נפתור את התרגיל. יש לי פה בעצם שני כוחות, והכוחות האלה מייצרים מומנט של פיתול. הדרך שלי... מה השאלה? יכול להיות שהוא מסתובב במהירות קבועה, נכון? בטוח שהוא מסתובב במהירות קבועה, מה זאת אומרת? הוא לא מאיץ. אבל מסתובב. כן. איך לא שהוא לא מאיץ? תראו, א', יכול להיות שהוא סטטי, ויכול להיות שהוא מסתובב. אבל אני אומר לך, לצורך השאלה שהוא מסתובב. בסדר? אם הייתי אומר שהוא סטטי, הוא סטטי. זה א'. ב', מה קורה אם זה מאיץ? מה זאת אומרת מאיץ? עכשיו זה נניח זה 10, ועוד כמה זמן זה יהיה 100, ועוד כמה זמן זה יהיה מיליון, אז צריך להתפוצץ. אבל זה לא תיאורטית, היא לא תיאורטית, היא מאוד מעשית. היא בכל התרגילים תופיע בצורה כזאת. בכל התרגילים זה תופיע ככה. אז אולי אם... זה הגיע למצב סטטי. טוב, תראו רגע, המתקיימים החוקים של ניוטון, בסדר? F שווה ל-ma, זה נכון גם בזוויתית. אנחנו מניחים שלציר שלנו אין מסה וגם לגלגלים אין מסה. וזהו. אז פשוט רציתי לחדד, להעלות נקודה, תחשבו על זה. בואו נסיים את התרגיל הזה. אני ממיר את שני הכוחות האלה, אני ממיר אותם בכוח ומומנט. בסדר? קודם בגלגל שיניים היה לי כוח אחד בזווית,
עכשיו אני מעתיק אותם, יש לי פה 1,000 ופה 200, אז פה יש לי כוח של 1,200, שימו לב, שהם באותו כיוון. אז זה מתווסף, אבל מבחינת המומנט, זה יוצר מומנט לכיוון אחד וזה מומנט לכיוון שני, לכן אני עושה את ההפרש ביניהם, וזה המומנט השקול. אוקיי? אז אמרתי את שתי המתיחויות האלה בכוח ומומנט, אותו דבר אני עושה בגלגל השני, ועכשיו מה שנשאר לי זה לפתור את זה כמו שעשינו קודם, למצוא את הריאקציות. הכוח לא אמור להיות לכיוון השני? לא. פה יש כוח כלפי מטה ופה כוח כלפי מטה. אני מציג אותם, יותר נוח לי, במקום שני כוחות, אני מציג אותם בצורה כזאת. יש לי 500 וזה לא ריאקציות. אני ממיר את שני הכוחות האלה, ממיר אותם, כמו שעשינו בשיעור הקודם הווקטורים. כאילו עושים 2 ואז מעניין את האור ציפור של... כן, בדיוק. זה אותו דבר. אוקיי. הריאקציות A ו-D לא צריכים להיות הפוכים אחד לשני? לא. למה? יש לי פה כוח כלפי מטה, אז פה יש ריאקציה למעלה, ופה יש ריאקציה כלפי מעלה. אין בעיה. דרך אגב, אתה יכול גם מתוך חישובים להגיע לזה. טוב. הדבר האחרון, אם זה נסיים, קודם היה לכם ברור איפה החתך הקריטי, נכון? אני עוד פעם שואל איפה החתך הקריטי פה. במקרה הזה זה יכול להיות יותר מורכב. למה? הפעם אני הולך על שני צירים, או שני מישורים, יותר נכון. אני הולך על שני מישורים. מישור XY ומישור XZ. זה מהלך המומנטים במישור XY, זה מהלך המומנטים במישור XZ. עכשיו, איפה החתך הקריטי? ב-XY ב-B. עכשיו, B הוא מועמד טוב מאוד להיות חתך קריטי. למה? בואו נראה מה קורה פה. יש לי פה מומנט של 8,000, אוקיי? ופה במישור XY מומנט של 2,000. כאן יש לי 4,000 ו-4,000. אוקיי, אז על פניו זה נראה יותר קריטי. לא. המומנט הוא וקטור. אם אתה לא סוכם, אז איך אתה יודע להגיד... יפה, אז אני אומר הוא מועמד. אבל כיוון שהמומנט הוא וקטור, אני כן יכול, מה שקראתי מסכום, אני יכול לחבר אותם, אבל חיבור וקטורי. חיבור וקטורי. בכיוונים? זה החיבור הוקטורי. אם אני מדבר על XY ו-XZ, הם ניצבים. וראינו בשיעור הקודם, איך מחברים וקטורים. אז זה הוקטור השקול. אבל, אנחנו נראה בהמשך שמבחינת מאמצים, צריך לשים לב שיש סוגים שונים של מאמצים, ולא בטוח שמה שקורה בחלק העליון של הקורה זה מה שקורה גם בצד, אז זה נהיה קצת יותר מורכב. בכל אופן, מה שאנחנו כן יכולים לעשות פה זה לחבר אותם באופן וקטורי, זה לגיטימי, זה מה שאני רוצה להדגיש פה, לגיטימי לחבר אותם באופן וקטורי, ולהגיד שיש לי פה בעצם וקטור שקול, שזה הגודל שלו, ואפשר למצוא גם את הזווית שלו, כי יש לנו את הרכיבים שלו. אוקיי, אז זה הגודל וזה הזווית. אנחנו נסיים פה, ונקרוא את מחר.